אז ברוכים הבאים למשכן הכוונה. אנחנו רוצים גם להביא או לקרב לעצמנו את את המושג הזה של חנוכה, ובמיוחד את היום שהוא הנר השמיני שנקרא זאת חנוכת או זאת החנוכה, כדי להבין בעצם איך זה נבנה אל המקום הזה. זאת חנוכת, זה בא מזאת חנוכת המזבח. זאת אומרת שיש זמן החנוכה או זמן השלמת הקמת המשכן. זאת אומרת שזה הקמה של אותו כלי מיוחד שבו אותו אור שאנחנו מכינים אותו כל השבוע במשך שבעה ימים הולך ומצטבר עד שהוא אוסף את כל אורותיו ומאיר בזה שהוא מוכן. אוקיי? כל עניין חנוכה, גם מתוך המבנה של האותיות המרכיבות, הוא עניין של חינוך או חניכה של מקום חדש בתוכנו, בכל פעם מחדש, זאת אומרת בכל שנה מחדש, או בכל מצב עבודה. כי כל השם מדבר על רגע התבוננות, רגע עצירה, חנו. זאת אומרת, עניין של חניה, ואיפה אנחנו חונים בחפי, למה בחפי? כי זה המקום שבו מתאפשר לשמוע את מה נאמר לנו. המקום שבו מתאפשר לשמוע דבר השם. זאת אומרת, יש לנו כלי, יכולת, להקשיב ולשמוע מה בעצם נדרש מאיתנו. מה אנחנו עושים כאן על פני האדמה הזו, על פני הכדור הזה. והמקום הזה שבו אנחנו, היסטורית, אנחנו חוגגים משהו שהוא לא מצווה מן התורה. זאת אומרת, הוא לא אופני עבודה שהוצאו לנו בתורה, אופני חיבור, הוא לא שימוש, הוא לא ירידה של האורות, בין אם הם פוגשים אותנו כשהם מכים בנו, או כשהם פוגשים אותנו מוכנים, אלא זה מספר, זה אומר שזה גילוי של מקום בנו, שהיה מסוגל לעשות פעולה, כוונה, מעצמו כלפי עליון. זאת אומרת, ולכן זה הופך להיות החג שבו אנחנו חוגגים את החירות שלנו, או את היכולת באמת להאיר. זה לא רק במובן של ציווי, או משהו שכופה אותנו לפעולה הזו, אלא זה משהו שמתוך הבחירה שלנו, מתוך הראייה שלנו, את המצב הזה של מה זה נקרא, היוונים נקבצו עליי. זאת אומרת, אז בואו נסתכל באמת על גם על עניין הסיפור וגם קצת על למה כל כך היה חשוב למקד את כל האירוע הזה, את כל החג, את כל האופן שבו אנחנו קושרים את עצמנו אל העבודה, אל התיקון, דווקא בפעולה הזו של נרות והדלקת נרות. בכלל, מהי המשמעות המצטברת, או איך הקבלה רואה נר, הדלקת נר, מה הקו שאנחנו יכולים לעקוב אחריו. Okay? אז הסיפור, כפי שאנחנו יודעים אותו, עושה הדרה בעצם לדמויות החשובות ביותר של סיפור חנוכה, וזה אנשים. חנוכה הוא סיפור של הגבורה של נשים, של יהודית, של חנה ושבעת בניה, ושל נושאות נס המרד. אתה יכול למצוא את זה באמת אם אתה מחפש, אבל האתוס שנחגג כמעט ולא מזכיר אותם. Okay. יהודית היא זו שיוצאת ולא בכדי שמה יהודית, כי מהדהדת את יהודה ואת תפקיד השם הזה, שזה נקרא לייחד את כל הפעולות
את כל ההבנות שיש לי בשמונה. זאת אומרת, בשמונה זה אומר בברית שהיא מעל הדעת, לא בברית שהיא בתוך הדעת, לא בשבע, שזה חוקי הטבע והחוקים ש שגם כל התרבות המערבית שהשורש שלו יוון אומר, אתה יכול לעשות את מה שאתה רוצה כל זמן שהשכל שלך, הכלי שלך יכול להסביר את זה. והחנוכה והפעולה של נשים בתוכה היא בעצם לומר, לא, יש משהו שאני מחפש אותו, שאני קשור אליו, שהוא מפעיל את הטבע, שהוא מעל הטבע, אז זה נקרא שמונה. זאת אומרת, כוח האינסוף, ברית מילה שהיא מתבצעת ביום השמיני. מדוע ביום השמיני? כי זה לא משהו שאנחנו יכולים לומר, אני רוצה להסביר את זה בשכל, כי זה יותר בריא לעשות ברית. ברית זה חוזה. חוזה שיש, זה לא חשוב אם זה נוקבה או דחר, חוזה שהאדם אומר לעצמו, שכל מה שהוא רואה לנגד עיניו, זה מאוד חלקי. הוא רואה תוצאות של פעולות, אבל הוא לא רואה את המפעיל. ובעצירה הזו, בהתבוננות, אחרי שיש איום על על היכולת לקיים צורה כזו של הרגשה, צורה כזו של התעלות מעל הטבע, כשמחזיקים או מאפשר, אתה מוסר את נפשך על להחזיק את האפשרות הזו, אז אתה יוצר אור מאוד גדול, לא רק לעצמך, אלא לכל באי העולם, להתקשר באפשרות הזו. כן? אז בוא נסתכל, אני רוצה להסתכל איתכם בשני פסוקים שהם מאוד מעניינים לגבי, כדי שנתחיל להבין את לקראת מה אנחנו מכינים את עצמנו. זאת אומרת, שבסופו של דבר, אנחנו לא הולכים ישירות אל הדלקת הנרות, משום שאנחנו רוצים להגיע בתוך עצמנו לאיזושהי כוונה, שהפעולה היא תומכת בכוונה הזו, היא לא הכוונה עצמה. אוקיי? אז לכן אנחנו מתחילים בשיעור. אם כך, יש פסוק בנביא צפניה שאומר, והיה בעת ההיא, אחפש את ירושלים בנרות. אנחנו מתחילים לראות את איך אפשר לחפש, מה זה ירושלים קודם כל. ירושלים היא, בלשון הקבלה, היא יראה שלמה. זאת אומרת, כלי שבתוכו אפשר לראות יראה, זאת אומרת, אפשר לראות מעבר לראייה הרגילה שלי. אז אני מחפש את היראה, אז שבעצם הנר מתחיל לרמוז לנו, שיש בנר כוח, או צורת ראייה מיוחדת, שנקראת יראה, ואותה אני מחפש באמצעות מה? נר הוא כשלעצמו מורכב מנפש רוח. אבל יש לנו הגדרות לגבי נר. אומרים לנו, ההגדרה הראשונה, או איזה מין משוואה כזו, שאיתה אנחנו יכולים לעבוד, אומרת לנו, נר, השם, זה, המשוואה הזו שווה נשמת אדם. זאת אומרת, שהכוח של נפש רוח, שזה עוצמות, עוצמה של אור, עוצמה של יכולת תנועה בתוך המושג הזה שנקרא השם, אוקיי? המקבילה שלו היא בעצם, הנר הזה הוא הנשמה של מה זה אדם, של אותו של אותה תכונה שרוצה לדמות לבורא. זה על שם זה, על שם אדמה, זה נקרא. אז נר השם, נשמת אדם, אז עכשיו אנחנו ננסה להבין את הביטוי הזה של צפניה, של צפניה. והיה בעת ההיא, עת, אני צריכה לפרק לכם את כל המשפט כדי לראות, להבין שאנחנו מדברים עכשיו בשפה אחרת, שצריכה לפרק את האופנים שבהם אנחנו מכירים או מסתכלים על העולם ומפרשים אותו ולמצוא פירוש אחר. את ההיא מבחינתנו זה
מבחינת התפיסה הרגילה שלנו, זה איזשהו זמן עתידי. זמן עתיד, אנחנו נוכל, בזמן עתיד, נוכל לחפש את ירושלים. ובעת ההיא, זה אומר מה שבעצם מדבר בלשון קבלית על במידה מסוימת על העבר, על השורש שלנו. השורש שלנו הוא עת, שזו השכינה, מערכת הנשמות, שהיא, כפי שהיא נולדה בשלמותה. אז דווקא מהמקום הזה שאני מכיר בזה, מהו השורש שלי, מאיפה יצאה אותה נשמת אדם, אפילו שהיא מתלבשת בתוך גוף, ומניעה אותו, מניעה את הכוונות שלו, מניעה את את החיפוש שלו. זאת אומרת, בעת ההיא, בזמן שיהיה לי הכרה בזה שכולנו נשמה אחת, שורש אחד, ושאני אוכל להעיר, זאת אומרת, שזה יהיה מובן ומורגש בי, וההרגשה הזו, עם ההרגשה הזו, אני יכול לחפש את ירושלים, את היראה השלמה. Okay? זאת אומרת, שכל עניין חיפוש נעשה בכוח העוצמות, החלקים של הנשמה שנקראים נפש רוח, וזה גם קושר אותנו לפסח. זאת אומרת, בעזרת מה אנחנו באמת מחפשים חמץ? זה לא בעזרת אור הנר, או מה זה חמץ בכלל, מה בנו החמיץ, מה בנו לא מאפשר להיות, לעצמו להיות משכן, אותו כוח שנקרא נשמה, איתו אפשר לחפש את את החמץ, את מה שאינו מתאים, את מה שהחמיץ, את מה שתפח באגו שלנו מעבר לממדים שלו. זאת אומרת שבכלל חיפוש אמיתי שאיתו אותו אנחנו רוצים לחגוג בזאת החנוכה, הוא יכול לקרוא רק מתוך הקשר שלנו, לא על מה שאנחנו רואים בטבע, על הקשר הטבעי במשפחה או בין אנשים, אלא הקשר הבלתי נראה, ההיא, שזה לשון נסתר, על מה שנסתר מאיתנו. Okay. אז זה דבר אחד. דבר שני, שזה בא ממשלי, שהוא מדבר על המשוואה הזו. נר השם, נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן. זאת אומרת שבעזרת ההכרה שהכוח הזה של נפישה, לא הנפש שלנו, של האגו, של הקיום, אלא הנפישה, זאת אומרת, מה שנותן לנו את הקיום ברוחניות, ומה שמניע אותנו ברוחניות, ההגדרה שלו היא נשמת אדם, זה שמחפש בתכונות שלו לדמות לבורא, מהו רחום, הפתח רחום, מהו חנון, הפתח חנון. עם האור הזה אני יכול לראות את המציאות באמת. חופש חדרי בטן, זאת אומרת, את העמידות, את אותן מידות אמיתיות שמתאימות אותי, או מנתקות אותי מרוחניות או מההכרה במציאות הרוחנית. Okay. אז אנחנו מסתכלים עכשיו על זאת החנוכה, ואני חוזרת לקונספט שהוא קצת יותר מורכב. כל הכלי שלנו, כל תפיסת המציאות שלנו, והיכולת שלנו להרגיש אותה, היכולת שלנו לרצות, היכולת שלנו לממש רצייה, כל זה הוא כלי מאוד, מאוד מוגבל, הוא נקרא אגו, והוא יכול לקלוט רק על הכדאיות שלו. זאת אומרת, הוא יכול, כל המציאות מתפרשת לו כדאי לי, אפילו אם כדאי לי לתת צדקה, אם כדאי לי להיות אדם נחמד. וזה כלי מאוד מוגבל. תפיסת המציאות שלו מוגבלת. מוגבל. איך בעצם מתוך התוכנית של הבורא להיטיב לנבראיו, אנחנו יכולים להגדיל את הכלי הזה או לשנות אותו? אז הצורה שהקבלה מלמדת אותנו, זה שיש חוק, והחוק הזה אומר שאותו כלי משותף שנקרא מלכות דאינסוף, זאת אומרת, היכולת ההרגשה, מלכות דאינסוף זה אומר יכולת הרגשה של כלי להרגיש את האינסוף, להרגיש
אין סוף ברוך הוא, להרגיש את תוכנית הבריאה להיטיב לנבריו. הכלי הזה אומר באיזשהו שלב, בתהליך ההתפתחות שלו, מגיע להכרה שאם הוא מקבל לעצמו ואינו יכול לבטא את עצמו בנתינה, הוא לא יכול לבטא את עצמו באיזושהי הגדרה של היחס שלו, לפחות לנותן האור, הוא לא יקבל יותר אורות. ומאז, החוק הזה פועל על הרצון לקבל שלנו. זאת אומרת, על אותו אגו. הוא מוגבל מאוד באיזה אור ובאיזה תענוג הוא יכול להכיל. ויותר מזה, כשהתענוג הזה מגיע אליו, הוא מסתלק והכלי נשאר רעב יותר. Okay? זאת אומרת, הוא גדל בצורך שלו, אבל המגבלה שלו נשארת בעינה. זאת אומרת, שאנחנו מחפשים את המקום שבו בעצם אפשר לתקן את המגבלה הזו. תיקון המגבלה הזו אומר שאני צריך להחזיק כוונה, או להחזיק את הכוונה שלי להנות מישהו אחר, או להשפיע, או להחזיק את המידה הזו, שזה לא רק לעצמי, ורק בעוצמת היכולת שלי להחזיק זיכרון וכוונה, רק במידה הזו האור יכול להתפשט אליי, וזה נקרא אור חוזר. אז אם אני אצייר את זה, עכשיו זה אומר שהדבר הזה הוא מאוד מאוד דומה לפתילה, לעניין הפתילה או לעניין התפילה. משום שהפתילה היא בעצם, יש עליה כוח צמצום. משום שאם היא הייתה נפוחה, כמו שהיא מהחומר הראשון, יש לה מין צמר גפן כזה, ולא היו מצירים אותה, ומעכבים את מהירות הבערה שלה, בעצם היא הייתה או נשרפת או שורפת. אוקיי? אז מה בעצם נותן לה את כוח העיכוב? כוח העיכוב הוא בעצם האופן, הכוונה שלה, או הכוונה שהושמה בה, אם תרצו, הכוונה שלה לשרת בערה כמה שיותר ארוכה, זאת אומרת להשהות את האור בה. ולהשהות את האור בה זה אומר שאם הפתילה תפעל נכון, היא לא פועלת כמו שריפה ונעלמת, אלא היא מצליחה למלא תפקיד אחר, וזה להאיר לאחרים, ולהאיר לאורך זמן. Okay? אז היכולת לעכב את האור מלהתפשט רק לרצון שלי לקבל לעצמו, נקראת מסך או כוונה, והוא כוח מעכב. זה הכלי, okay? יכולת ההרגשה, שאני מעבירה אותה עכשיו, חלק ממנה אני לוקחת ואני אומרת, כן, אני רוצה אור, אני צריכה את האש הזו, כי בלי האש אני לא יכול לממש את התפקיד שלי להעיר. אבל על האש הזו אני שם עיכוב כדי שאני בעצם אוכל להעיר. זאת אומרת שאני אוכל לבטא את מה שהבורא עושה, שהוא מאיר. אז מגיע אליי אור ישר, זה נקרא אור ישר, אותה האש, אם תרצו. שזה תמיד אומר שמה שמגיע ומתפשט מלמעלה למטה, בצורה הזו נקרא זכר. אבל הוא לא יכול להאיר בתוך הכלי. כי אם הוא היה מאיר באופן כללי, זה כמו שלא הייתה פתילה, הכל היה נשרף. אם כך, כוח העיכוב עושה אור חוזר. הוא אומר, כוח התחייה שלו. כוח התחייה שלו נקרא אור חוזר, נקרא נקבה. אור נקבה. אור חוזר. הוא אור נקבה. ועכשיו זה הפתיל, זה האור החדש, ואז על הכוונה הזו יכול אור באמת להתפשט בהדרגה, עד כמה שהכוונה שלי לדמות לבורא, לפעולות שלו, למידותיו, מצליחה להתפשט לתוך הכלי. אז כשאנחנו אומרים, זאת חנוכת המזבח, זה אומר שהנשמות, אותם עקרות, הצליחו או הגיעו למקום שבו הן מצליחות להביע יחס אל בורא. זאת אומרת שברכת הנרות היא לא האופן שבו הבורא מברך אותנו, זה, אנחנו מחפשים לברך אותו. כן? אנחנו מחפשים לברך את האפשרות שניתנה לנו באמצעות האור
לברך, להעיר, ואנחנו מברכים אותו על האפשרות הזו, על האפשרות לעמוד, לקנות לעצמנו, אפילו במידה בחנייה שלנו, שיש לנו כלי שעדיין אולי הוא לא יכול לתקן את כל העולם, אבל הוא יכול להעיר לכל העולם את התקווה הזו, שאכן אפשר שבני אדם יהיו משפיעים, זאת אומרת, יהיו בקשר או בערבות אחד כלפי השני, באופן כזה, כמו שהבורא הוא בערבות כלפי כל הבריאה שלו וכלפי כל הנשמות. אז כשאנחנו אומרים את זאת החנוכה, אנחנו עכשיו קוראים אל הגיבורות, אוקיי? אלא זה, הגיבורות זה לא, זה לא כל כך משנה כרגע עכשיו אם זה דחר או נוקבה, זה עם, עם כל אדם, כי זה נקרא כל אדם, מצליח בעצם לייצר בעצמו אור נוקבה, אור חוזר, זאת אומרת כוונה לא לענות את עצמו, לענות נשמות אחרות ולענות את הבורא, לאפשר לבורא לא לשרוף את הכלי שלו, אלא להאיר בו, לתת בו את היכולת לפעול כמוהו. אז כל אור חוזר, חוזר, זאת אומרת, חוזר לקדמותו ממש. זאת אומרת, אנחנו כנשמות חוזרים אל ההכרה שהכל הוא נשמה אחת, ושבתוך המערכת השלמה הזו, כל נשמה היא מיוחדת, יש לה תפקיד מיוחד, והאיחוד שלה מוגדר על ידי צורות ההשפעה שלה, על ידי צורות התמיכה שלה והערבות. מה שאנחנו מנסים לעשות עכשיו זה איך אנחנו ניגשים, אנחנו גם בפרשה, בפרשת ויגש, איך אנחנו ניגשים אל החנוכה, אל המצב הזה, אל האפשרות הזו, איך אנחנו ניגשים. גם אם אנחנו ניגשים מתוך ראייה שכל מה שאפשרי, שמה שלכאורה הבורא כתנאים או כאירועים ייצר עלינו, הוא חושך. הוא כל מה שצר עלינו, כן? מצר המנבח. הצר המנבח זה אותו רצון לקבל שאומר, תן לי, תן לי, הב, הב. אוקיי? זה נקרא כלב. אפילו דוד אומר, והצל מיד כלב יחידתי. זה את צורת האור שלי, זאת אומרת, מיד אותו חלק שנקרא רצון לקבל לעצמו, שכל האופן שהוא בולע את העולם, זה לעצמו ורק לאותו אינטרס, לאותה נגיעה עצמית שלו. ופתאום אני צריך לפרש את המציאות, אפילו שהכל צר עליי, כמו הזדמנות בעצם להצהיר, כלפי אותו בורא, כלפי אותה תוכנית, שאכן מעל הטבע הוא מנהל, הוא מנהיג את כל האופנים של המציאות שאני רואה, וזה להיטיב איתי ולהיטיב לכל הנשמות שחיות בדורי וחיו אי פעם. Okay. אז זה אומר, זה מה שאני אומר, שאור חוזר לקדמותו, והוא לשון נקבה כמובן, וזה מביא אותנו להכרה הזו, במיוחד בחנוכה, שלכאורה האילוצים הם מתבטאים בחוץ, או מתבטאים בסיפור לפחות היסטורית, מניעת שהיוונים, התרבות הזו, השורש של תרבות המערב, דרך השכל שלה מונעת את הנגישות של הנשמות, לאמונה, מעל הדעת, מעל הטבע. Okay? אז אנחנו צריכים לומר מה האמירה? האמירה היא מעת השם הייתה זאת. Okay? כשאנחנו עובדים את השורש שלנו, אנחנו עובדים באמת את התוכנית, את מה שאנחנו באמת, או את מה שאנחנו רוצים להיות וצריכים להיות, במסירות נפש, כמו קורבן, אז יש מזבח. מזה נעשה מזבח. Okay. ואת זה אנחנו חוגגים. זאת אומרת, את היכולת כרגע בחנוכו
שיש לנו איזשהו כלי, או שיתאפשר לנו איזשהו כלי שבו אנחנו יכולים להרגיש את התוכנית הזו, את תוכנית הבריאה להיטיב לנבראיו, ושאנחנו מתוכו יכולים לצמוח, להאיר לכל מערכת הנשמות, ולגרום לו נחת רוח. זה היום עשה השם, זה דחר, אבל מעת השם הייתה הזאת, כי נפלט בעינינו, נפלט בעינינו צריך לומר, זה אומר שאפילו שזה מעל הדעת שלנו, יש לנו את ההכרה שמעת השם, מה זאת אומרת מעת השם הייתה זאת, שכרגע אנחנו הצלחנו להביא את את התוכנית, את הכוונה הזו, את הפעולה הזו עלינו, להיות נוקבה. כי אנחנו עכשיו המשפיעים. Okay? גמר התיקון הוא בעצם שאנחנו מצליחים לפעול ולאפשר לבורא לקבל נחת רוח מאיתנו. כי אנחנו מממשים את את התוכנית שלו. Okay? אז זה המקום שממנו אנחנו נגשים אחרי שהיינו הפרשות שמלוות, כאילו, שעוטפות את את החנוכה, אם מקץ, אם זה מיוושב, במגורי אבי, זה הכרה שהחושך הזה, או הגלות הזו שאליה אנחנו יורדים בסיפור למצרים, היא הכל כדי להכין אותנו, להיות מסוגלים לתפקד כמערכת שיכולה להביא תיקון לכל העולם. תיקון זה חיבור. Okay? ואת זה אנחנו מציינים, ואת זה אנחנו שמים לכן לא לעצמנו, זה לא לשימוש עצמנו, אלא זה כדי להאיר את הזיכרון הזה, שכולנו נשמה אחת, בכל הנשמות. Okay? להאיר באמת התקווה. זה חג של יופי, של פעולת החוכמה, שאומר שעצם האור הוא הכתר, הוא התוכנית להיטיב לנבראיו, השמש, מה שמשמש את הקשר, מה שיוצר את הזיווג, וזיווג זה כדי להוליד, זה השמש, זה נקרא שימוש. מה שמשמש את כל המערכת הזו של הספירות, או של, מה זה הספירות? של כל אותם כלים בתוכנו שיכולים למנות, להרגיש את האור, להרגיש את המטרה שלו. היא מתחילה לעבור דרך הבינה, זאת אומרת, דרך התולדות של מעל הדעת. היא מציינת את האפשרות ואת הקיום הנצחי של אמונה, של היכולת ללכת מעל הדעת. Okay? אז עם זה אפשר לגשת להדליק נרות. Okay?
שהחושך הזה שאנחנו כל כך רוצים להיפטר ממנו הוא צורת ההכנה שלנו, הוא הצורה של הכרה באותה מגבלה, אבל הוא אור של עצמו, כי בתוכו אנחנו באמת יכולים לראות את הצורך בללכת מעל הדעת, את הצורך בשפה שנקראת אמונה, שמחברת את הכלי שלנו לאור, והתנאי החיבור הזה, שזה לא עבורנו, שזה עבור כל המערכת הזו שאנחנו רוצים או מבקשים לראות אותה כאחת, כנשמה אחת. אז זה דחי אדמון בצל אלמון, זאת אומרת, מה ששרנו במאו צור. אחרי שאותם יוונים, שהם לא צורות חיצוניות, הם צורות פנימיות שלנו, הכל מדבר את הקבלה באדם אחד, במערכת אחת. כשהם נקבצים אליי, זה כל ההתנגדויות, כל המקום שלועג לאמונה, שהוא ציני כלפי אמונה, שהוא אומר, אני יכול, רק אם זה יהיה בתוך השכל שלי, רק אם זה יהיה בתוך ההבנה שלי, בתוך הרצונות שלי, בזה מותר לי לעסוק, או בזה כדאי לי לעסוק. אז כשכל הטיעונים האלה צרים בזמן החשמנים, שזה לא, השם שלהם הוא לא סתם, הוא המקום שחש, אבל גם לא רק שהוא חש והוא מל, זאת אומרת, זה אותו חלק שאנחנו מבקשים בו לחוש וגם להחשות. אני לא מנסה להתווכח בחזרה וללמוד טיעונים פילוסופיים כדי לנגח ולנצח, אלא דווקא במקום הזה אני מרגיש איך אין לי תשובות בתוך הקונטקסט הזה, אין לי תשובות. והתשובה הטובה ביותר שלי זה להרגיש ולהחשות, ואז משהו יבוא וימול אותי, ימול את אורלת ליבי, יסיר את האורלה הזו שהם היוונים הפנימיים שלי, ויאפשר לי למלל, להתפלל, להתקשר. זה עניין בימי חשמונאים. Okay? אז כל המזמור והחג הזה כולו מתאר מצבים פנימיים שלנו, מתאר את המקום שבו אנחנו מבקשים באמת להיות זבח, זאת אומרת, לסבוח את האגו שלנו, להיות מסוגלים למסור את החומר הזה לידי מערכת או לידי כוח, שהוא, יש לו ביטויים מאוד, מאוד ממשיים מולנו, זו הסביבה הרוחנית, זאת אומרת, זה הספרים, זה הקבוצה שלומדת איתי באותה כוונה, באותה משמעות, להיות מסוגלת לייצר אור חוזר, יחס כלפי בורא, כלפי כל הנשמות האחרות, להגיע לאהבתה לרעך כמוך לא בציניות, לא כמו איזה ציווי שאי אפשר לגעת בו, אלא ציווי שאפשר לממש אותו, אבל לא בכלי של האגו, אלא מעליו. ובשביל זה אני צריך לקבל כוחות. וחנוכה הוא המקום שבו אני מצהיר, אני ניצב ואני ניגש עם כל הכעסים הפנימיים שיש לי על איך עושים, איך מישהו מעז לגעת במה שהקמתי עד היום, בעבודה שלי עד היום, בדימוי העצמי שלי עד היום. ואני מכיר בו כמקום של תפילה חדש, כמקום של קשר חדש, כמקום של פתילה. זו תפילת החנוכה, תפילת האמונה, עד כמה שהיא נפרסת ומורגשת בנו. ואם היא לא מורגשת בנו, זה היכולת והתקווה שנותנת לנו החנוכה לבקש את הכוח הזה, שבכל בוקר מאיר בנו כתכונתו באמונתך, כדי שהוא יהפוך להיות הכוח שלנו, כוח הנוקבה, אור חוזר, היחס שלנו, כדי שנוכל לעשות לו, באור הזה, נחת רוח. באופן שהשתמשנו באור שלו, כדי לעשות לו, נחת רוח.
השם ישמור.